ערב טוב לכולכם, שמי אברהם אגסי. אני לפני מספר חודשים החלטתי להקים פה כולל בחדר הנשיא של הרב נענה, והמטרה להקמת הכולל זה באמת להחיש את הגאולה של עם ישראל, כי אני מרגיש שמהר ציון ומקברו של דוד המלך בוא תבוא את הבשורה של המשיח והגאולה של עם ישראל במהרה בימינו, אמן. היום זה יום מאוד מיוחד בשבילי ויום מאוד מאוד שמח. אני היום סיימתי לכתוב פירוש של כל התורה, 5 חומשי תורה, על פי קוד מיוחד שגיליתי, שקיבלתי למעשה מאחד מהדודים, דוד רבה שלי, חכם שמעון אהרון אגסי, שתמונתו תלוי פה. אם תוכל להביא את זה, רב נענה, את התמונה, נראה את זה במצלמה. חכם אגסי היה מאחרון חכמי בבל, הוא נפטר לפני 100 שנה בדיוק, לפני 100 שנה בדיוק, בערב תשעה באב, 1914, התרעד. הוא היה חבר טוב של הבן איש חי, הוא הספיד את הבן איש חי, והוא כתב אחד מספרי הקבלה המפורסמים ביותר, זה ספר בני אהרון, שמפרש, הוא הפירוש של תורת גלגולי נשמות של אריזל, שאר הגלגולים. זאת אומרת, מדובר ברמת קבלה הכי גבוהה שיכול להגיע. בכל אופן, אני התחלתי את התשובה שלי לפני בערך 6 שנים, בכ"ה באול תשס"ט, כמה חודשים אחרי שהתחלתי לחשוב על הרעיון של תשובה שלמה, אורות מאוד גדולות, בכ"ה באלול, שזה יום בריאת העולם, והקדוש ברוך הוא אמר ויהי אור. אני התחלתי להבין דבר בתוך דבר, שהקשר בין העולם השמיני, העולם המטאפיזי, העולם השמיני, לעולם הפיזי, העולם האחד, מלכות, 8 ו1, ולקח לי כמה שנים להקל את מה שקיבלתי, ולפני 3 שנים בפרשת נוח, אני התחלתי לכתוב פירוש של התורה, וכשהתחלתי לכתוב אני לא ידעתי לאיזה דברים אני אגלה, וגיליתי תוך כדי הכתיבה שבאמת כל התורה הוא מקודד בקוד של 18, 1 ו8, שהוא האותיות חי, גמטריה 18, ולכן יש שם של הקודש ברוך הוא שהוא שם חי. הפירוש שם חי זה משיח. לכן אני הכנתי דבר תורה מאוד עמוקה להגיד הערב, ואני לא הולך להגיד אותה. אני הולך להגיד פשוט דברים מאוד פשוטים בנושא של ראש חודש אלול, שכדי לסיים פירוש של התורה בראש חודש אלול ממש, על גג של קבר של דוד המלך, אני לא חושב שיש מישהו שעשה דבר כזה. ובכל אופן אני אגיד כמה דברים שגיליתי היום שנכנסתי לחדר על הנושא של אלול. אני לדודי ולדודי לי. מי זה דודי? דודי זה חכם שמעון אהרון אגסי. הוא למעשה נתן לי את התורה שאני כתבתי, ואני הקדשתי את כל התורה הזו אליו, וזה מבחינתי הפנימיות של המילים אני לדודי ודודי לי. ואני רוצה להודות לו על כל מה שהוא הביא לי, אפילו שהוא נפטר לפני 100 שנה, אבל ברוח הקודש הוא באמת הביא לי את זה. ויש ספר של הרב יעקב חכם הלל, יעקב הלל, מישיבת אהבת בנים בירושלים, ספר שנקרא זהב שווה. ובספר הזה בעמוד 52 יש מובא פתק סודי שחכם אגסי כתב בכתב ידו לפני בערך 110 שנים. הוא כותב שזה סוד עמוק ולא הגענו לך. הוא כותב שם האותיות א' ח' ועוד פעם נקודה ח'. הוא אומר זה סוד גדול ולא הגענו לך. זאת אומרת, לדעתי הוא כתב לי את הפתק הזה לפני 100 שנה ויותר,
והאלף ח' נקודה ח' הוא למעשה קשור ל1-8, א' זה 1, ח' זה 8, זה 18, והוא ידע שכל התורה מקודד בקוד הזה. עכשיו, אלול, אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות זה 67, שזה בינה, שזה למעשה השמיני, וסופי תיבות י' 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 זה פעמיים השם, זה 40, 40 ו-67 זה 107, 1 פלוס 7 זה 8, למעשה זה המעשה של השמיני, שאני לדודי ודודי לי. עכשיו להמשיך. אני חושב שזהו, אני סיימתי פחות או יותר את המבוא. אני עכשיו אדבר כמה מילים על הסיום של איך הפירוש שלי בנוי. פירוש שלי בנוי על יסוד שהתחילה וסופה של התורה אחד הם. שמענו מהרב פיש מדבר על אפשר לקחת את התורה מהסוף עד להתחלה של הפסוקים ומההתחלה של הסוף ולעשות חשבונות וכו'. אז באמת זה נכון. בגלל שבאין סוף אין תחילה ואין סוף, הסוף וההתחלה זו אותה נקודה וזה נקודת האמצע שזה נקודת הביטול. המשמעות שלנו כדי באמת לשרת את השם זה להגיע לנקודת האמצע, נקודת הביטול, שזה קו האינסוף שעולה למעלה ומשם אנחנו מביאים את השפע. אם אנחנו מצליחים להגיע לנקודה הזאת, אנחנו יכולים להגיע לנבואה וחוכמה. ובדרך הזאת אנחנו יכולים להבין את רצון השם ולבצע את רצון השם בעולם הפיזי הזה ולחבר לעולם המטאפיזי. בסופו של דבר, שיתגלה המשיח ואנחנו נבוא לעולם הבא, אנחנו נבין שההתחלה והסוף הם אותו דבר ואנחנו נבין בצורה פיזית את העולם המטאפיזית שאין סתירה ביניהם. היום יש פירוד כביכול בשם, פירוד של שם חי, בין 1 ל-8, בין העולם הפיזי לבין 1 ל-8 לעולם המטאפיזי. אבל בעולם הבא לא יהיה פירוד. השם הזה חי יחובר ביחד ל-18 ובלי פירוד. מה זה אומר? שכמו שהסברתי בשיעור הקודם, שכל התהליך הבריאה הוא תאריך כפולה בשני חצאים, זאת אומרת, 6 ימי חול נמצאים בתוך שבת אחד מחולק לשני חצאים, אבל הוא לא מחולק, למעשה השבת הוא למעשה יום אחד, אבל בתוך 6 ימים האלה נמצאים כביכול מסך, שזה ימי חול, אבל כשנגיע לשבת בסוף, שעולם הפיזי, אנחנו נבין שזה כבר היה. העולם הבא הוא כבר העולם שהייתה. זאת אומרת, אנחנו נוסעים קדימה למקום אחורה, שכבר הייתה. כשאנחנו נגיע אנחנו חייבים לנסוע קדימה בעולם הפיזי, כדי להבין שבהתחלה, שזה נברא, זה כבר קיים. העולם הזה כבר קיים. וזה גם מחבר לעניין, בפירוש שלי, ואני התחלתי את הפירוש שלי בפרשת נוח. אני התחלתי את הפירוש של פרשת נוח בכוונה, כי אמרתי איך אני יכול בכלל להתחיל לכתוב על פרשת בראשית, שבתוכה הוא כל כך קשה, גם מבחינת ההבנה, וזה הדבר הכי עמוק שיכול להיות בפרשת בראשית. התחלתי בפרשת נוח. ועשיתי 2 דילוגים על כל התורה, השארתי את פרשת בראשית בסוף, כי ההתחלה הוא למעשה בסוף. ורק כשהגעתי לסוף, רק כשהגעתי להתחלה שהוא הסוף, אני הבנתי על בדיוק מה כתבתי. אני ידעתי שגיליתי משהו מיוחד, אבל רק בהתחלה, שהגעתי להתחלה שהוא היה בסוף, הבנתי בדיוק מה שגיליתי, שזה למעשה שם חי, והשם חי זה נפרד בתחילת, וכשהקודש ברוך הוא אמר ויהי אור, השם הזה נדחק לשני חצאים, והמטרה שלנו זה לייחד את השם הזה בחזרה, ואנחנו נאחד את זה בשם החזרה, אנחנו נבין את המשמעות האמיתית של חי. מה זה חי באמת? מה זה איך בן אדם יכול לחיות בעולם, בגוף פיזית, בעולם מטאפיזית. זאת אומרת, זה רמה אפילו יותר גדולה, רמה יותר גבוהה מגן עדן. בגן עדן היה עולם השמיים. פה זה עולם הארץ. האדם הראשון נפל מעולם השמיים לעולם הארץ. אבל היה קדם, שזה נקודה מעל עולם השמיים, שזה בשבת לפני בריאת העולם,
ובסופו של דבר התהליך, כל המטרה של הנפילה זה לטובה, כדי שאנחנו נעלה אפילו יותר גבוה לגן עדן, וזו לעולם השמיני, שזו באמת העולם המיוחד שאנחנו בעזרת השם מתקרבים אליו לפי כל הסימנים שמתרחשים בעולם ובארץ ישראל בימים אלו. אז לכן אני מאוד שמח היום לחלק איתכם את המחשבות האלה. אני מודה לקדוש ברוך הוא שהוא נתן לי את האורך רוח ואת החוכמה ושלח לי את החברים ואת הרבנים והמשפחה שתמכו בי בתקופה הקשה הזאת. כתוב בגמרא ששלושה דברים בן אדם נקנה בייסורים. אחד זה תורה, אחד זה ארץ ישראל, והשלישי זה עולם הבא. ובאמת התורה הזאת נכתבה בייסורים, ואני רק בסוף התהליך, ועכשיו אני רואה את השמחה, אבל השמחה האמיתית זה בן אדם עובד דרך ייסורים קשים, הוא באמת מבין את המשמעות של האמרה הזאת. ארץ ישראל, אנחנו כולם חיים היום במצב קשה בארץ, וגם זה חלק של הייסורים שאנחנו חייבים לעבור כדי להגיע לעולם הבא, ובעולם הבא זה גם נקנה בייסורים, ואלו הייסורים שאנחנו צריכים לעבור. לכן כל דבר לטובה, כמו שאמר נחם איש גמזו, גם זו לטובה, גמטריה 108, שזה גם כן קשור לחי, וחצי, שגם רב פיש כתב ספר שלם על הנושא על העניין של החצי, ואנחנו נכבד שני החצאים, ה-108, גמטריה של חצי, עם עוד חצי, 108, נגיע ל-216, שזה הנפח של הלוחות הברית, 6 טפחים על 6 טפחים על 6 טפחים, אנחנו נייחד אותם ביחד, ואנחנו בזכות זה, אנחנו נגיע לעולם אפילו יותר גדול מ-216, שזה למעשה החיים של 18, שזה לפני הפירוד. אז אני מודה לרב פיש שהוא באמת עזר לי מאוד בתקופה האחרונה, והרב רבי טיטה אזולאי החם המקובל שגם עזר לי, והרב אברהם סטון שגם עזר לי, ובאמת לכל משפחתי, ואני מאוד שמח שהצלחתי להקים פה את הכולל ראש חודש על גג של דוד המלך, שבעזרת השם אנחנו נפעיל את העניין הזה ונתחזק ונתחדש, ובזכות התורה שאנחנו נלמד פה אנחנו נביא את משיח צדקנו. תודה רבה.